בעזרת השם אנחנו מתכוונים כמו כל שנה לעזור למשפחות עניות ונזקקות, שלא יהיה חסר לשום משפחה יהודית בליל הסדר ובכל הפסח ממוצרי המזון כמו עופות, בשר וכדומה. כל מי שרוצה ליטול איתנו חלק במצווה הגדולה הזאת מוזמן להתקשר אלינו ולתרום דרך האתר או בטלפון, ובעזרת השם נזכה שכל עם ישראל לא יחסר לו שום דבר, ובזכות מצוות הצדקה והחסד נזכה לגאולה ברחמים ובחסדים. לתרומות חייגו 02-650-29-29, 02-650-29-29, או באתר העמותה. כתוב בגמרא, נפסק להלכה, 30 יום לפני החג מתחילים לדרוש בהלכות החג. בעיקר זה נאמר על פסח. אז עכשיו אנחנו הפסדנו יום אחד, 29 יום. אז אנחנו 29 יום לפני החג. לא, הפסח זה ב-22 לרביעי, עוד 26 יום. מה? הערב פסח, ב-22 לרביעי. 22 לרביעי? היום זה 26 לרביעי. מה, אתה מסתרב? לא, אני לא מזה. 27 יום. מדברים על העברי, לא על הלאומי. אז בעזרת השם נתחיל עם קצת ענייני הפסח, ונתחיל עם נקודה בעניין של פסח. רבנו ארי כותב בשאר הכוונות שלא הייתה גלות כמו גלות מצרים. זו הייתה הגלות הכי קשה, והוא מסביר שזה כולל את כל הגלויות. כי אם נשים לב, חז"ל מונים את הגלויות ולא מונים את גלות מצרים. גלות בבל, פרס, מדי, יוון, פרס, מדי זה ביחד, אז זאת אומרת, בבל, פרס, מדי, יוון ואדום, שעד עכשיו אנחנו בגלות אדום. אז רבנו אורי שואל, ולמה לא מנו גם את גלות מצרים? כלומר שגלות מצרים הייתה כוללת כל הגלויות, והיא שורש לכל הגלויות. זאת אומרת, כל מה שאנחנו עוברים, הכל היה במצרים, בבירור של מצרים. ופרעו היה, פרעו והחרטומים, הם היו קליפה מאוד קשה, כוח תומה מאוד קשה, ונזכור שעם ישראל היה 210 שנה במצרים. הגלות עצמה הקשה הייתה 116 שנה, השעבוד הקשה. זה היה כשאחרון השבטים נפטר, אז התחילה הגלות הקשה. זה היה כשלוי, לוי היה אחרון השבטים שנפטר, ואז התחילה הגלות הקשה. היה קושי חיצוני בזה שעם ישראל היו עבדים במקום מאוד מאוד שפל. זה אי אפשר לתאר מה שעשו להם. זה היה 116 שנה של שואה, כמו שעשו ליהודים בשואה. היה מותר להרוג אותם, להתעלל בהם, לשעבד אותם. וזה 116 שנה. השואה הייתה 5 שנים, זה כל כך הרבה שנים היה. אבל היותר מזה היה הקושי הגדול של גלות מצרים, זה היה התרבות והרושם שמצרים נתנה בנשמות ישראל. זה היה בעצם השיעבוד היותר קשה. יותר קשה מהשיעבוד החיצוני, שזה השיעבוד הגופני, זה היה השיעבוד הנפשי. מדוע? כי במצרים היה כוחות של תומה מאוד מאוד חזקים. מצד מה? מצד ידיעת העבודה זרה. הם היו גדולי חכמי עובדי עבודה זרה, היו במצרים, ומצד כוחות הכישוף, שזה ענף של העבודה זרה. מה שאנחנו היום, הרבה פעמים קשה לנו להבין את הדברים האלה, מהסיבה שאלף שנה אחרי יציאת מצרים, זה כשעם ישראל בנה את בית המקדש השני, כמו שאנחנו יודעים, כתוב בגמרא, במסכת יומא, שחכמי ישראל, זה היה אנשי כנסת גדולה, שהיה ביניהם נביאים, חגי, מלאכי וזכריה, ושמעון הצדיק, ומרדכי, ועוד צדיקים גדולים, הם ביטלו את היצרה של עבודה זרה. לכן אנחנו היום לא מבינים מה זה יצרה של עבודה זרה. לכן אין לנו כל כך התקשרות והבנה מה זה בעצם היצרה של עבודה זרה. אבל היצרה של עבודה זרה, הוא היה כל כך חזק, עד שהחכמים קבעו לא הם ולא שכרם. אנחנו יודעים שיש לנו יצרה של עבודה זרה בשביל השכר, ואנחנו מעדיפים לוותר על השכר, ומלבד שלא נצטרך להתמודד עם מקום כל כך קשה. לכן גם
הרבה פעמים אנחנו לא מבינים את המעשים שהיה בבית ראשון, בבית המקדש ראשון, שעדיין היה יצרה של עבודה זרה. איך הגיעו לכאלה דברים כל כך קשים, והעבירות כאלה של מרד, של כפירה כל כך קשה, שקשה לנו היום להבין איך זה יכול להיות שהגיעו לשם. ולא לא אנשים פשוטים, זה לא אנשים פשוטים. השושלת דוד המלך, זה השושלת הכי חשובה בעם ישראל, ובין אחרי בין היו המלכים בעם ישראל. הם מרדו בקדוש ברוך הוא בצורה כל כך קיצונית, כל כך חריפה, ואנחנו היום לא יכולים להבין איך הגיעו לזה, כי בתקופתם עדיין היה יצרה של עבודה זרה. לכן אנחנו לא מבינים, לכן אנחנו לא מבינים את זה. לכן גם הרבה פעמים החז"ל אומרים, אנחנו לא יכולים לדון ולשפוט מה היה בבית ראשון, כי אין לנו את המציאות הזאת, אין לנו הבנה במציאות הזאת. כמו שהזכרנו כמה פעמים, זה למעשה שמה שמנשה, שהיה אחד מהמלכים האחרונים של יהודה, שמשושל לדוד המלך, אמר לרב אשי בחלום, מה שהגמרא מספרת בסנהדרין, אמר לו, וכי חברך או חבר אביך אני? אז הוא אמר לו, למה לא? אז הוא אמר, אם היית בדור שלי, אתה היית מרים את החלוק ורץ לעבוד עבודה זרה. זאת אומרת, אפילו רב אשי, מגדולי החכמים בכל הדורות, כתב את התלמוד הבבלי, מה יותר גדול מכתוב את התלמוד הבבלי? אז המנשה אמר לו, גם אתה לא מבין את המקום שאנחנו היינו שם, בבית ראשון. אז אנחנו צריכים לדעת ש... את המציאות הזאת, המציאות של מצרים, של מי זה היה פרעה, מי זה היו החרטומים של פרעה, אנחנו לא מבינים מצד שביטלו את היצרה של עבודה זרה. ועם זה עם ישראל התמודד, ולמעשה כל סדר יציאת מצרים זה הייתה התמודדות עם המציאות הזאת. זה משה רבנו, שהוא בא למצרים, כשהקדוש ברוך הוא שלח אותו, הוא שלח אותו להתמודד למעשה עם כל המציאות הזאת. זה הפנימיות, הסוד, ההבנה העמוקה גם למה היו 10 מכות, למה דווקא אלה, דווקא המכות האלה, דם, צפרדי הכינים, למה דווקא היה את המכות האלה, מה הם היו צריכים לפעול. הכל קשור בעצם להבנה מה זה היה העבודה הזרה של מצרים. היום קצת נפתח את הדבר הזה. אז למעשה הכל העניין של הגלות ושל הגאולה ויציאת מצרים זה להבין מה זה בעצם, קצת אנחנו ניגע בזה, קצת מה זה העבודה זרה הזאת שהייתה כל כך קשה. ויש לזה גם משמעות הלכה למעשה לגבינו. הבני שכר אומר שאומנם אין היום יצרה של עבודה זרה, בוודאי לא כמו שהיה במצרים, אבל יש את הענפים הפנימיים שלה בתוכנו. ועם הענפים הפנימיים של העבודה זרה שהייתה במצרים, מה שנמצא בתוכנו, זה כן קיים בתוכנו. ואנחנו כן צריכים להתמודד עם זה. לכן הלימוד של יציאת מצרים, זה לא רק לימוד של מה שהיה, זה גם מה שקורה עכשיו. רק ההבדל הוא, אז היה בגלוי, בעוצמה מאוד גדולה, היום זה בדקות בתוכנו, הבחינות האלה. אז קצת מה זה העבודה זרה? המובה, זה מובה בזוהר, רבנו ארי, קצת מרחיב את הדבר, עוד צדיקים כתבו את היסודות האלה. למעשה, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא אותו בכללות בשני מישורים. אחד זה מישור הטבע, ואחד זה מישור התורה. מישור הטבע, למעשה, זה עולם ומלואו. והיסוד של המושג הטבע, היסוד שלו, שהקדוש ברוך הוא ברא חוקים קבועים בבריאה. אנחנו יכולים לראות את זה היום, את החוקים הקבועים בבריאה, בכל המושג של מדע. אם נתבונן, מה זה מדע? מדע בעצם משתמש בחוקים הקבועים שהקדוש ברוך הוא הטביע בבריאה. זאת אומרת, השמש תזרח... כל יום היא תזרח, הזריחה שלה תהיה במזרח. לא נמצאת השמש זורחת במערב. למה לא? כי השם קבע חוקים קבועים. חוק המשיכה, כוח המגנט, כוחות האנרגיה, הכל זה חוקים קבועים. מכיוון שהם חוקים קבועים, יש לנו אפשרות לחקור אותם. ואחרי שאנחנו חוקרים אותם, אנחנו הופכים אותם לטכנולוגיה. והטכנולוגיה, למעשה, זה כלי שבמקרה הטוב, אז הוא מקל עלינו על החיים, עושה לנו את החיים קצת יותר נוחים. במקרה הפחות טוב, זה אפשר להשתמש בזה גם לדברים לא טובים, כמו שאנחנו יודעים, כגון הרס של
של פצצות אטום וכדומה. אבל הבעיה יותר עמוקה של זה, שבעצם פה אנחנו מתמודדים איתה, שברגע שיש חוקים קבועים, מיד יש אפשרות, לא חובה, וזה, אבל יש אפשרות לקחת את זה לצד הרע, לצד התומה והקליפה. ומדוע? מה הסיבה? מדוע אפשר לקחת את, למה יש צד בחוקים הקבועים, שזה בעצם המדע והטכנולוגיה, למה יש אפשר לקחת את זה לצד הלא טוב? בגלל שזה חוקים קבועים. בגלל שזה חוקים קבועים, זה יכול ללכת לצד הלא טוב. מצד מה? ומה הסיבה? אפשר, חוקים קבועים. מה הבעיה בזה? ברגע שיש חוקים קבועים, זאת אומרת שאם אנחנו יודעים להשתמש בחוקים הקבועים, אנחנו פטורים, זה הצד הרע שבמדע, אנחנו פטורים ממוסריות. אנחנו פטורים מלעשות דין וחשבון למישהו. ואז, מדוע? כי אם אדם ימציא עכשיו, נניח, איזה מכשיר מאוד מאוד משוכלל, מאוד מאוד משוכלל, המכשיר, בגלל שהוא בנוי על היסוד של חוקים קבועים, הוא אומר שלא משנה איך אדם מתנהג. זה לא משנה איך אדם מתנהג. המכשיר יעבוד. אם הוא מכשיר שנבנה בצורה טובה ונכונה ומדויקת, מדעית, טכנולוגית, איך שאדם מתנהג, זה לא קשור למכשיר. זה העניין של בעצם ההסתרה שיש בטבע. בחוקי הטבע זה שזה לא מחייב את האדם להיות אדם עם מידת חסד, להיות אדם טוב, להיות אדם מוסרי. אדם, אם הוא מדען מוכשר מאוד, יש לו ראש טכנולוגי טוב, ימציא איזה מכשיר, הוא יכול להיות אדם הכי מושחת בעולם. זה לא קשור למכשיר שהוא יעבוד. למעשה, זה שורש כל אחיזת הקליפה. בנקודה הזאת, שהקדוש ברוך הוא ברא את החוקים הקבועים. אנחנו מאמינים ויודעים, יש לחזון איש, יש הגדרה, מה זה הטבע, מה זה החוקים הקבועים. אז החזון איש אומר את זה בצורה מאוד יפה, הרצון המתמיד של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אמר, השמש לזרוח כל יום במזרח, השמש יצא את הקדוש ברוך הוא יזורחת כל יום במזרח. אחרי הכל, אבל מי נותן לה את הכוח ומי מניע אותה ומי מחיה את כל הבריאה? זה התורה, זה מישור התורה, אין עוד מלבדו. למעשה, לכן, ההסתרה המאוד גדולה זה מצד מציאות המדע. מציאות והשורש של המדע זה החוקים הקבועים שהקדוש ברוך הוא הטביע בבריאה, ולכן זה גם נקרא הטבע. מה שהיום לא ידוע, מה שלנו לא ידוע, שיש חוקים קבועים שהם כמו המדע, כמו המדע מבחינת, הם כמו המדע מצד הקביעות שלהם, מצד ההתמדה שלהם, שהם קשורים לכוחות רוחניים שיש בבריאה. וזה בעצם ההסתרה, וזה הביטול של היצרה של עבודה זרה. יש חוקים רוחניים, יש חוקים רוחניים, שהם, מי שיודע אותם יכול להשתמש בהם מאוד מאוד, ולא רק שיכול להשתמש בהם, הרבה יותר מהטכנולוגיה של המדע. יש טכנולוגיה, רק שהיא רוחנית, והיא הרבה יותר עמוקה ואפשר משפיעה, ואפשר לפעול איתה הרבה יותר ממה שאנחנו יכולים לפעול להם עם המדע. וזה החוכמה למעשה, זה החוכמה הזאת שזה נקרא המדע הרוחני. למה אנחנו קוראים לזה מדע? מכיוון שהמשותף בין זה לבין המדע, ששניהם קבועים, שניהם חוקים קבועים. וכמו שהמדע היום לא מחייב ויכול גם לשחרר את האדם ממוסריות, ממידות טובות וכן הלאה, כך גם החוקים הרוחניים האלה, המדע הרוחני גם יכול לשחרר את האדם מכל זה. והסיבה שהוא יכול לשחרר, הקביעות, ההתמדה של הדברים, שאין שום חיוב. כל האמונה שלנו זה לעלות להשקפה, להסתכלות של האמונה ושל התורה. נכון, יש מערכות חוקים, תכף קצת נדבר עליהם, יש מערכות חוקים רוחניים, פועלים, ברוך השם, אין סוף. לכל זה יש בעל הבית. זה בעצם התורה. התורה והאמונה שלנו שלכל זה יש בעל הבית. עכשיו, מה עם החוקים הרוחניים? וזה החוכמה של הטכנולוגיה, של המדע, של החוקים הרוחניים, לא היו חכמים בעולם כמו פרו והחרטומים. זה היה החוכמה שלהם. הבדתי, שלמה המלך אומר, לא שלמה המלך כתוב, אחד הנביאים, העבדתי חכמים מאדום. לא, על שלמה המלך כתוב, סליחה. העבדתי חכמים מאדום, כי החוכמה הזאת נמשכה לאדום. אבל בטרף חוכמת שלמה מכל
חכמי קדם ומכל חוכמת מצרים. כך כתוב על שלמה המלך. זאת אומרת ששלמה המלך, אם התורה, זה הנביא, משבח את שלמה המלך, שחוכמתו הייתה יותר מחוכמת מצרים, אנחנו מבינים שהייתה פה חוכמה גדולה מאוד, שמשבחים את שלמה, שהיה אפילו יותר חכם מהם. זאת אומרת, הם ידעו, ידעו הרבה מאוד. עכשיו, מה היה המקור של זה? מה בעצם המדע הזה, הטכנולוגיה הזאת? זה למעשה מה שחז"ל קוראים לזה, בהרבה מאוד מקומות בגמרא, עבודת כוכבים ומזלות. אנחנו רואים שחז"ל קוראים לעבודה זרה עבודת כוכבים ומזלות. מדוע? מה הסיבה שזה נקרא דווקא עבודת כוכבים ומזלות? למה זה לא נשאר השם, לא משתמשים בשם הרגיל, עבודה זרה? בגלל שהשורש של כל העבודה זרה ושל כל המדע הזה, זה ידיעת כוחות הכוכבים והמזלות. יש בזה חוכמה מאוד גבוהה. הרמב"ן מחלק את זה לשלוש חלקים, את החוכמה, מה שאנחנו קוראים כרגע המדע הרוחני, הטכנולוגיה, שכל זה זה חוכמת עבודה זרה למעשה. הוא מחלק את זה לשלוש חלקים. החלק העליון ביותר זה ידיעת הכוכבים והמזלות. החלק השני זה נקרא ידיעת התיירה. תיירה זה למעשה זה בלשון ערבית. היום, איך אנחנו כולנו מכירים את המושג הזה מהילדות? מה? תיירה. מה זה תיירה? ציפור. מה? זה משהו מעופף. איזשהו דבר שהוא מעופף. היום זה בערבית. אבל המקור של זה שיש כוחות, יש מעופפים רוחניים בין הכוכבים המזלות לבינינו. זה ידיעת חוכמת התיירה, ככה זה נקרא בחז"ל. הרמב"ן מחלק את החילוק המדויק. אז זה הבחינה השנייה. והבחינה השלישית זה כוחות השינדלדים, המזיקים והכישופים. והחכמי מצרים ידעו את כל החוכמות האלה, ידעו את כל החוכמות האלה מאוד. עכשיו, השורש של הכל, כמו שאמרנו, זה ידיעת הכוכבים והמזלות, שכל כוכב, בפרט כוכבים מסוימים שיודעים את זה, גם אנחנו יודעים את זה, חכמי ישראל גם ידעו את כל הידיעה הזאת, הם משפיעים השפעות שלכל כוכב יש השפעה מסוימת, יש זמן מתי הוא משפיע, ויש עבודה שאם עושים אותה פה בעולם הזה כנגד אותו כוכב, הם מקבלים שפע גדול מאוד. לכן המצרים, זה היה השורש שלהם, השורש שהם שלטו על כל העולם, זה היה מצד הידיעה, החוכמה הגדולה שהייתה להם. בדרך אגב, כתוב בכמה מקומות בחז"ל, שאחד הגדולים ביותר ביותר בחכמים האלה זה היה אברהם אבינו. אברהם אבינו ידע את כל החוכמות האלה מאוד. הוא גדל בבית כזה שידעו, לימדו אותו, זה היה נקרא גרסא דינקותא. כן, אצל אברהם אבינו. הוא קיבל את זה, והוא היה מגדולי החכמים. עכשיו, למעשה, אם נתבונן בדבר הזה, הרי למעשה, אז יש חוקים קבועים בבריאה, שבורא עולם קבע אותם. כמו שיש חוקים מדעיים של היום, אז היו מדעיים רוחניים יותר. האם זה רע או טוב? אם נסתכל על זה, זה רע או טוב? מה? בדיוק. זאת אומרת, השאלה למה משתמשים בזה? אם האדם בוחר להשתמש בזה לטובה, אז זה הופך להיות לטוב. רק זה נותן פתח להשתמש בזה לרע ולכפירה. אבל באמת, הצודקים, לא חייב להגיע לכפירה. המושג הזה שבכל זה אפשר להשתמש לטוב ולרע, זה נקרא קליפת נוגה. זה המושג של קליפת נוגה שמעובבת מטוב ורע. ולנו יש את הבחירה במה להשתמש בזה. המכונית זה תוצר של הטכנולוגיה. אם אדם קונה מכונית כדי ללכת לשיעור תורה, לנסוע להתבודדות, לעשות בזה מצוות, אז הוא בעצם מנצל את הטכנולוגיה לטובה. רק האדם יכול גם לקחת את זה, כמו שאנחנו יודעים, לכל מיני דברים, עניינים אחרים. זאת אומרת, לקחת את המכונית, לנסוע פשוט למקומות אחרים. המכונית לא אומרת לו, אל תיסע למקום לא טוב. הוא כותב שם איזה אירוע שאסור לנסוע, המכונית לא תגיד לו לא לנסוע לאירוע הזה. באותו דבר, אותו נקודה זה גם בטכנולוגיה הרוחנית, בידיעת כל חוכמת הכוכבים, המזלות, כולל אפילו גם הכוחות של השינדלדים, ויודעי שכוחות התיארה, כל הכוחות האלה, אפשר להשתמש בהם לטובה. זה לא זה. זה לא מוכרח המציאות שישתמשו בזה לרע. ובאמת, מאיפה האנושות, מאיפה הבני אדם יודעים בכלל את החוכמה הזאת? מה המקור שלה, של החוכמה הזאת?
כתוב בזוהר הקדוש, בפרשת בראשית, הזוהר אומר שהאדם הראשון למד את החוכמות האלה בגן עדן. כל החוכמות שהוא למד, זה, הוא כבר בגן עדן השיג אותם, וזה מאוד מעניין שהזוהר מסביר שחוכמות, זה נקרא החוכמות החיצוניות. למה זה נקרא חוכמות חיצוניות? כי זה נותן לנו הבנה וכלים להשתמש בחיצוניות העולם, לא בפנימיות העולם. לדעת את הכוחות הרוחניים האלה, זה נקרא חיצוניות העולם. פנימיות העולם זה התורה והמצוות. אז עכשיו, כמו שאמרנו, ואמרתם נכון, אפשר להשתמש בזה לטובה. הזוהר מדגיש שהאדם הראשון שלמד זה בגן עדן, כוונתו הייתה לטובה. הוא לא התכוון למשהו רע בזה. רק הוא הבין שברגע שהוא גורש מגן עדן, הוא בא לעולם הזה, הוא יהיה חייב לדעת את החוכמה הזאת כדי להשתמש בה, כדי לשרוד בעולם, כדי להתקיים בעולם, הוא צריך לדעת את הדבר הזה. הוא לימד את זה את בניו, הוא לימד את זה את שט. שט היה צדיק מאוד גדול והשתמש בזה לטובה. מתי התחילו להשתמש בזה לרעה? בדור אנוש. אז הוא חל לקרוא בשם השם. שם בעצם התחיל הפירוד. והפירוד היה להשתמש בכוחות האלה ולכפור בקדוש ברוך הוא. וזה היו הדורות עד המבול, שהם מאוד נפלו בנקודה הזאת. היה להם עוצמה מאוד גדולה בידיעה של החוכמות האלה. משם זה עבר לבבל ולמצרים אחרי המבול. בנקודה הזאת, בנקודה של החוכמה הזרה, קודם כל צריך לדעת שאפשר להשתמש בזה, ויש בזה כוחות הרבה הרבה יותר עוצמתיים מהמדע ומהטכנולוגיה. כמו שהרב הרבה פעמים מזכיר, שמתגאים בכל מיני עניינים טכנולוגיים, הוא אומר זה ירידת הדורות. הוא אומר, הם צריכים להתבייש בזה. מה שידעו בדורות קדמונים, שידעו להשתמש בזה, זה היה הרבה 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 יותר מפותח. למעשה, תודה רבה. למעשה, זה, עד היום אנחנו יכולים לראות את זה. יש לנו ממש ראיות לדבר הזה. דבר ראשון, הנקודה של החניתה. נראה איזה רופא, איזה מדען בתחום הרפואה יודע לחנות. אף אחד לא יודעים, לא יודעים את סוד החניתה. זה עוד דבר אחד. נניח שהיה להם צמחים, אפשר לתרץ את זה בכל מיני תירוצים, אבל הם פשוט לא יודעים את הסוד הזה. למשל, ניקח דבר נוסף, הפירמידות במצרים. מישהו יכול לבנות את הפירמידות? אפילו טכנית, מעשית. יש שם אבנים ששום חברת מנופים לא יכולה להרים אותם, של כמה מאות טון, של אבנים של כמה מאות טון. איך הרימו אותם? איך עשו את כל הפירמידות? מלבד שכתוב בזוהר שהפירמידות גם בנויות על פי סודות של הידיעה, הם היו מכוונים כנגד כוכבים. כל פירמידה הייתה מכוונת כנגד כוכבים, והיה בה צורות ועבודה מסוימת להמשיך את כוח הכוכב. זה היה במצרים. הדבר נוסף, זה מי שיצא לו לבקר בשנים האחרונות במנהרות הכותל, ומתחת לכותל המערבי, רואים שהכותל עוד הרבה הרבה יותר זה, הרבה יותר עמוק. כבר שלוש קומות של עיר, שלוש רובדים של ערים. יש שם אבן, אבן שהמשקל שלה, לא זוכר, בדיוק. אז אמרו לי שיותר. הייתי שם, אני אמרתי שם 270 טון, אני לא יודע אם שם אתה מן יושב. אז כן, אז אני בפעם 500 טון, אני הייתי שם, אז הייתי עוד פעם, אז אמרתי, שהגענו לאבן, אז אמרתי לשם למישהו, זה אבן של 270 טון, אז היה שם אחד העובדים. הוא אומר, מי אמר לך שזה 270 טון? זה למעלה מ-500 טון. מי הרים כזה אבן? מנסים כל מיני הסברים עוד זה. זה ברור שיש פה טכנולוגיה שאנחנו לא יודעים אותה. אבל למעשה, אנחנו יכולים לראות אפילו בפשט של רש"י, את הנקודה של כוח השליטה שלהם. מי שיודע את החוכמה הזאת, הוא שולט למעשה על, אמרנו, הידיעה מחולקת לשלושה, וזה קשור גם, זה מדע שקשור. ידיעת הכוחות הכוכבים והמזלות, שזה הכי גבוה, ידיעת התיירה, הכוחות שנמצאים בין השמיים לארץ, זה באוויר, וידיעת המזיקים והשין דלדים. אפשר לראות שמשה בא לדבר עם פרו, אז הוא השליח את המתה, כמו שהקדוש ברוך הוא אמר לו לעשות. אז פרעה קרא לחרטומים שלו
וכתוב, נשים לב, כתוב פעמיים, זה פרשת וערה, ויעשו גם הם חתומי מצרים בלהטיהם, כן, ולא בלהטיהם. מה זה בלהטיהם? באונגלוס כתוב בלחשהון, בלחשים שלהם. אז אבל רשי, לא, רשי ומדרש רבה לא מפרשים ככה. בלהטיהם, רשי, הדיוק, רשי מביא את אונקלוס, והוא אומר, בלחשיהם, ואחר כך הוא אומר, ויש גם להט החרב המתהפכת. אז זאת אומרת, בלהטיהם, שורש המילה בלהטיהם זה להט, אש. מה זה קשור? מה קשור המילה אש בלהטיהם? זה אני רואה את זה. לאחר מכן, כמה פסוקים אחרי זה, כתוב, ויעשו כן חרטומי מצרים בלתיהם. לא כתוב עם ה', בלי ה', בלתיהם, אבל לא, סליחה, ויעשו כן חרטומי מצרים בלתיהם, בלי ה' של בלתיהם. אז זאת אומרת, זה בעצם, אם לא שמים לב, זה נראה אותו דבר, אבל אנחנו רואים, זה שתי מילים שונות. פה בלתיהם, פה בלתיהם. אז רשי אומר, רשי מביא את המדרש, אומר, בלתיהם, מעשה כשפים, השתמשו בשדים, בשין דלדים. זה בלתיהם, זה השני. בלהטיהם, לשון אש, על מי נאמר אש? על מלאכים, השתמשו במלאכי חבלה. אז אנחנו רואים עד כמה היה, זה הטכנולוגיה שלהם. זה אנחנו רואים איזה דוגמה לטכנולוגיה. כי אחרי שיודעים את החוכמה הזאת, טכנולוגיה זה לדעת איך להוציא מלכוח לפועל ולהשתמש בחוכמה של המדע. זה מושג טכנולוגיה. פה הטכנולוגיה שלהם זה לדעת להשתמש בשין דלדים ובמלאכי חבלה. הם היו יודעים להשתמש במלאכי חבלה. דרך אגב, עם ישראל בבית ראשון היו עוד יותר גבוהים מהם, כי ידעו גם להשתמש במלאכים לא מלאכי חבלה. זה היה, הם אמרו, שירמיהו הנביא, מה יהיה חורבן? הם אמרו לו, מה אתה מדבר על חורבן? איך יהיה חורבן? אנחנו, יבוא אויב, אנחנו מורידים מלאכים על חומות ירושלים. ככה הם היו נוהגים לעשות. היו מורידים, היה להם שמות של מלאכים, היו מורידים אותם על חומות ירושלים. אז לכן הם לא פחדו מהחורבן. ובאמת, כתוב במדרש, שנגזר גזירת החורבן, בזמן בית ראשון, מה הקדוש ברוך הוא עשה? שינה את השמות של המלאכים, לא ידעו למי לקרוא. הקדוש ברוך הוא החליף. אז יש כזה דבר שנקרא להחליף שמות. החליף את כל השמות של כל המלאכים, לא ידעו לקרוא להם, לא יכלו להשתמש בהם. אז כל זה נקודה ראשונה, ידיעה של חוכמה ואפשרות להשתמש בשימושים מאוד גדולים, לכן הם היו יכולים לעשות הרבה דברים, מעשית, הרבה דברים שאנחנו לא יודעים ולא יכולים לעשות אותם. זה דבר אחד. אבל בזוהר הקדוש כתוב עוד נקודה מאוד עמוקה לנקודה הזאת. ברגע שאדם נכנס למסלול כזה, חלילה, כשאדם נכנס למסלול, שהוא מאמין שהוא יכול בעצם לחיות את החיים הכי טובים ולעשות מה שהוא רוצה ולהשתמש בכל החוכמות האלה באיך שהוא רוצה, האדם בעצם לא יודע עוד דבר, שקורה פה עוד דבר, הוא מתקשר עם עולמות שלמים, זה נקרא עולמות שלמים של המדמה, של הדמיון, משתמש בזה. וההתקשרות עם העולמות האלה, הם גורמים לשתי דברים עיקריים. אחד זה שחיתות המידות, כי האדם הופך להיות מאוד אנוכי, מאוד חושב על עצמו, עד כדי אכזריות ורוע כלפי הזולת. הוא הופך להיות כל כך אנוכי ואגואיסט, עד שבעצם גם השני הופך להיות כלי בידיו לצורכו, להנעתו, לאינטרסים שלו, ותו לא. למעשה, מאבדים פה את כל הזה, את כל האנושיות ואת כל הנשמה הקדושה, מאבדים. כמה שאדם מתקשר עם זה, לכן אנחנו רואים גם אצל אנשים שהיו שורשם היה מאוד גבוה, היו עושים מעשים נוראים עד כדי שאי אפשר להבין. כתוב שבזמן מנשה, הגמרא אומרת בזמן מנשה, ירושלים הייתה מלאה דמים, הוא רצח כמויות עצומות של אנשים, מנשה. היה מקריב אותם לעבודה זרה. עכשיו, איפה האנושיות? בפרט שמנשה היום, בראש השם, הוא עשה תשובה גדולה מאוד. הוא הראש האחד של בעלי תשובה בגן עדן. אבל
איך יכול להיות שיהודי יגיע למצב כזה שירוק כל יום אלפים של אנשים בשביל איזה אמונה? איזה, הרי זה אכזריות שאנחנו אפילו לא מבינים איך אפשר להגיע לכזאת אכזריות. הסיבה היא כשברגע שהם מתקשרים עם הבחינה הזאת, שזה נקרא להתקשר עם כוחות העבודה זרה, האדם מאבד בעצם את התוכו. ברגע שהוא מאבד את הצלם האלוקי שבתוכו, כל מה שנשאר בתוכו זה בחינת שין דלת. הוא הופך בעצמו, האדם בעצמו הופך להיות מזיק. אז זה בשחיתות המידות. התאוות מתעצמות ומתגברות עד כדי טירוף. זה טירוף. והאדם מאמין, חלילה, מי שנופל לכל זה, שלמעשה זה מהות החיים. זה מהות החיים. עוד שלב בדבר הזה, זה דמיונות מאוד גדולים שמתגברים על האדם, ושם האדם יכול, היו מקרים כאלה, שאדם הופך להיות פילוסוף, הוגה דעות מאוד מאוד גדול בדברים האלה, והוא כבר מאמין שהוא הקדוש ברוך הוא, נבוכדנצר היה מהבחינה הזאת, אז הוא אמר, עלה במתי אב, אדמה לעליון. מה זה עלה במתי? הוא ידע איזה סוג של כישוף לעלות על ענן. הוא ריחף על ענן, הוא שם כיסא על ענן, ריחף על ענן, אז הוא אמר, אז אני כבר דומה לקדוש ברוך הוא, מי יכול לי? אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה אומר, עלה במתי אב, אדמה לעליון, 7 שנים הוא היה, הוריד אותו להיות חיית השדה. את זה. היה חי כמו חיה. לא גזר את השערות, לא את הסיפורניים. היה יכול ללכת רק על 4 וחיות היו איתו. כך זה, חזל אומרים. הוא עוד זכה שיבזו אותו בחייו עוד כזה, בכזה ביזיון. נבוכדנצר. אז ברגע שאדם מתקשר עם המקום הזה, כמו שאמרנו, הוא נופל למידות מושחתות מאוד, תאוות נוראיות ודמיונות הכי גדולים בעולם. הוא הופך להיות מדומיין מאוד, עד שיש כזה דבר שהוא חושב שהוא בעצם עכשיו מואר ומאיר לעולם, הוא הופך להיות אור לעולם. השם ירחם, יש כזה דמיונות, המוארים, יש כזה, זה היה במשך כל הדורות, הבחינה הזאת. למעשה, מצרים הייתה המרכז של כל הבחינה הזאת. כל המציאות הזאת הייתה במצרים בצורה מאוד מאוד עוצמתית בדבר הזה, שנזכור במשך מאות שנים, פרו זה בעצם מלך, זה ככה, הפרעונים זה לא היה שם פרטי, זה מושג המלך במצרים. הם שלטו וקיבלו את זה מדור לדור, וכולם עבדו אותם, וכולם היה זה, והם יכלו לעשות מה שהם רוצים. הם היו, זה מה שכתוב, שפרו עשה את עצמו לעבודה זרה. הם היו בטוחים שבעצם אין שום כוח בעולם שיכול לסתור את המציאות שלהם. אנחנו, ואז בנקודה הזאת, בבירור של הדמיון הזה, מיד מתעוררת השאלה, טוב, אז אחרי כשאתה מת, מה קורה? אז הם אומרים, מה זאת אומרת, מה זה? יהיה תחיית אמיתים, הדמיון הזה יהיה תחיית אמיתים. הם מאמינים שיהיה תחיית אמיתים. אתם יודעים שפתחו פירמידה אחת רק, זה היה לפני 100 שנה, ב-1921 נפתחה פירמידה אחת של אחד הפרעונים שקראו לו תותנחמון. מה מצאו שם? קודם כל, למה הם חנתו? למה הם עושים חניתה לפרעונים? לתחיית המתים. עכשיו, איך הם איזה? מה היה שם? הם הכינו שם, קודם כל, על מיטה של זהב. הוא שוכב על מיטה של זהב, והיה את הקרקרה שלו, את הבגדים שלו, הכל מוכן. הוא עוד מעט התעורר לתחיית המתים, לחיי נצח. כל זה כלול בדמיונות של העבודה זרה. עכשיו, בתוך זה גם ידעו להגביר מאוד מאוד את כל הנקודה של ההפקרות ושל התאוות. מה שהיום צריכים בשביל זה כל מיני חומרים מזרזים, מעיצים, הם לא היו צריכים את זה. יש מדרש, הייתי מדרש פליאה, אמרתי שזה המסיבת טבע הראשונה כנראה שהייתה בעולם. היה להם פעם בשנה אירועים, לא זוכר, שבועיים או שלושה, באיזה מקום במצרים, היו עושים שם חגיגות, ממש חגיגות, ידעו איך להמשיך תאוות ושיגונות על ידי ידיעת הכישופים והעבודה זרה, והיה שם המסיבות, אירועים, והכל בטבע. אמרתי, זה מסיבות הטבע הראשונות שהיו בעולם. רואים, זה מה שהיה הוא שיהיה. אין חדש תחת השמש. זה רק במלבושים חדשים, אבל זה אותם יסודות, אותם נקודות.
רק כשיודעים את העבודה זרה, ההסתרה היא הרבה הרבה יותר גדולה. וכיוון שרואים שם, פתאום הוא עושה כישופים, זה, הוא יכול לכאורה לשנות את הטבע. לכאורה הוא יכול לשנות את הטבע. אז ראו, עכשיו, המציאות של עם ישראל במצרים, נזכור, הייתה, לא שעם ישראל הגיע עכשיו מהישיבות, מהכוללים, או מארץ ישראל למצרים. הדורות האחרונים נולדו במצרים, זאת אומרת, נולדו בתוך המציאות הזאת. זה היו ספוגים מאוד מאוד בתרבות הזאת, והיה לעם ישראל, לפרו היה ספרים, כי יש ספרים בחוכמה הזאת. איזה כוונות, איזה ייחודים, מה לעשות בחוכמה הזאת כדי להמשיך השפעות. כנגד זה, מה שהשאיר לעם ישראל, הנקודה שהשאירה עם ישראל, זה היה להם מגילות, שמדי פעם הם היו קוראים במגילות האלה, המגילות האלה, המקור שלהם היה מהאבות. אברהם, יצחק ויעקב השאירו להם מגילות. אבל לקרוא מדי פעם איזה דיבורים של אמונה, של חזוק של אמונה, לעומת תרבות שלמה, לעומת מציאות שלמה, כמה זה רחוק זה מזה. זאת אומרת, מה יותר חזק שאדם ישמע, זה כמו שפעם בשבוע מספרים לו איזה סיפור מהתנך, אבל כל השבוע הוא חי בכפירה הכי גדולה בעולם. אז אנחנו יכולים להבין שזה היה עם ישראל, זה היה 49 שערי תומה שעם ישראל היו בלויים בתוכה. ו כשמשה הגיע למצרים, עיקר המושג של יציאת מצרים זה לא מה שצריך לתות מכות למצרים. המצרים הם ברגע אחד, הקדוש ברוך הוא ייתן שתי סתירות לפרו, לא צריך שתי סתירות, סתירה אחת לפרו, הכל מתהפך שם, זה הכל מתהפך. מה היה הקושי הגדול? מה היה הקושי הגדול של יציאת מצרים? עם מה בעצם בעיקר עכשיו משה מתמודד? משה לא מתמודד עם זה, עם המצרים. עיקר הקושי זה להוציא את עם ישראל מהתרבות הזאת, להוציא את עם ישראל מהתקשרות כל כך חזקה שהייתה להם עם כל המושג הזה. ואמרנו שזה מוליד שלוש דברים: אחד, זה מידות מושחתות, ב' זה תאוות, ודבר שלישי זה דמיונות. זה מדם מאוד חזק, וכל זה פועל מאוד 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 על הלב של האדם. הלב של האדם מאוד מתחבר עם המקום הזה, וכשהלב של האדם מתחבר עם המקום הזה, זה עושה מסכים שכל דיבור של אמונה, כל דיבור של בוא נעלה את זה לאמונה בקדוש ברוך הוא, למלכות השם, לא מתקבל בכלל בלב של האדם. החומות הן כל כך חזקות שהלב בכלל לא מקבל את זה, לא מקבל את הבחינה הזאת. לכן היה צריך את הגילוי הגדול של משה רבנו, שיבוא לתוך מצרים, שזה השליחות. וכשבפעם הראשונה שהוא בא לפרו, מה הוא אמר בעצם לפרו? הרי הוא יכול להכחיש את החוכמה של פרו, הוא לא בא להכחיש את החוכמה של פרו. מה הוא בא להגיד לפרו? הוא בא להגיד לפרו, נכון שאתה מלך מתוך שולט מנהיג כבר מאות שנים, אתם שולטים על העולם מידיעת החוכמה הזאת, נכון שאתם שולטים על זה מאות שנים מידיעת החוכמה הזאת. מה משה רבנו בעצם אמר לפרו? הוא אומר לו, נכון, החוכמה שלך נכונה, היא אמיתית, יש כוכבים, יש ירח, יש מזלות, יש שינדלדים, מלאכיך הבא, הכל נכון. אני בא להגיד לך עוד ידיעה על כל זה. מה הידיעה? תדע לך, על כל המערכת המופלאה הזאת שאתה יודע, יש מלך, יש בורא לעולם, הוא מנהיג את הכל, וגם אתה וגם אני וגם כל בריאה משועבדים למלך. מה פרעה אמר לו? התגובה האינסטינקטיבית הראשונה של פרעה הייתה, איך תדבר עם בן אדם שכל כך כבר חסום, נמצא כל כך מתחת למסכים, עם כאלה חסימות, אתה רואה ואומר לו פתאום איזה דבר כזה מופשט, יש מלך. מה אתה מבלבל את הראש בעניין של מלך? לכן פרעה אומר למשה, מי השם אשר אשמע בקולו? מי זה המלך הזה שאתה, המצאות, מה אתה יודע לעשות פטנטים? כשפים הבאת לזה, למקום ששם פה כל ילד קטן יודע לעשות את הכשפים האלה שלך, כמו שכתוב במדרש. המלחמה הייתה בעצם, הבירור היה לגלות את המלכות של הקדוש ברוך הוא בתוך, תחת מסכים כל כך עבים של כפירה ושל התחברות עם כל התומה של העולם, היה לגלות את זה. כמו שהזוהר אומר,
ולא היה העניין הגדול לגלות את זה למצרים. בסופו של דבר, המצרים טבעו בים. אלא למי היה בעצם העבודה הגדולה והחשיבות הגדולה? לגלות את זה לעם ישראל, את הבחינה הזאת. זה היה הקושי הגדול, עד כדי כך שאפילו ביציאה עצמה של מצרים, כמו שאנחנו הזכרנו את זה בשם זוהר חדש, היה גילוי שכינה, כתוב בהגדה של פסח, ויבואו בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני ולא אחר, זהו גילוי שכינה. למה היה צריך להיות גילוי שכינה? זוהר חדש שואל, למה היה צריך להיות גילוי שכינה במצרים? מה היה הנקודה שבהגדה של פסח אנחנו מדגישים את זה, שהיה גילוי שכינה במצרים? הזוהר אומר, הזוהר למעשה אומר שהקדוש ברוך הוא אמר, אני לא מתאים לי לשלוח את המלאכים שלי למצרים, שהמלאכים שלי קדושים וטהורים, ואילו במצרים זה מקום כל כך טמא. אז רבנו ארי כותב, רבנו ארי, מה זאת אומרת? מה הבעיה? מלאך אין לו שורש בעולם הזה. אז מה הבעיה? התאומה לא יכולה לתפוס אותו. אומר, רבנו ארי אומר, יכלו לתמות אפילו את המלאכים. התאומה של מצרים. הרב דסר מסביר, מה זאת אומרת יכלו לתאמות את המלאכים? מלאכים אין להם יצרה, אין להם גוף שיתאמו. הוא מסביר שהכוונה של רבנו ארי, לא שהמלאכים עצמם יתאמו, אלא שבעיניים שלנו הם יתאמו. פירוש הדבר, הם לא יוכלו להשפיע לנו הערה רוחנית מצד הקדושה כל כך גדולה שתוציא אותנו מצרים. זאת אומרת, היינו מתפעלים מהמלאכים, והיינו אומרים למלאכים, אתם באמת מרשימים מאוד, איזה הערה של קדושה יש לכם, אבל אנחנו נשארים פה, כי זה לא זמן מתאים. תבואו עוד חודש, נוכל לצאת במצרים. למה עוד חודש? מה קרה? יש עכשיו הצגת, מגיע תיאטרון חדש לרעמסס ופתאום, איפה שעם ישראל היה חי, באזור של זה, אז אתם לא יכולים, אתם לא יכולים עכשיו איזה, זה לא זמן מתאים. חצי שנה אנחנו מחכים להצגה, ועכשיו אנחנו נוותר על ההצגה הזאת. זה כל זמן יש איזו הצגה, איזה תיאטרון, שאם לא יהיה גילוי שכינה, אז אנחנו לא נעזוב את מצרים. לא נוכל לעזוב את מצרים. ובזה גם כתוב, בזוהר הקדוש כתוב גם, שבידיעה של כל זה, גם הם ידעו איך לקשור את הנשמות לתרבות הזאת ולתאוות האלה ולשיגונות האלה, וזה מה שהחז"ל אומרים, עבד לא ברח ממצרים. למה הוא לא ברח ממצרים? מה הסיבה? אז כתוב, במדרש כתוב, שהיה מגיע לשערים של מצרים, היה שומע, אתם זוכרים מה אני שומע? נביחות של כלבים. אבל מה זה? אז מה, כל הגבול של מצרים היה מלא כלבים? כל כך הרבה כלבים מהם? זה לא שיש שם הרבה כלבים. הכלב זה כולו לב. זה השורש של האטומה, זה העניין של הכלב, כתוב בזוהר הקדוש. הם לא שומעים, לאו דווקא קולות של כלבים חיצוניים. בלב שלהם היו אומרים, איך אתה תיפרד מהחיים האלה? מה, זהו, אתה לא הולך יותר למסיבה, אתה לא תלך יותר לפאב, מה, תתחיל לשמור את העיניים, לחיות בקדושה כזאת? זה הכלבים, זה הנביחות של הכלבים. זה היה הכל שהם קשרו את נשמות ישראל אליהם. זה מה ש... בדיוק אותו דבר שקורה עכשיו, כי זה מה שהיה הוא שיהיה, עד שיבוא משיח צדקנו, זה אותם כוחות שפועלים, שקושרים את הלב של האדם, ועד שאדם, אחר כך הם אמרו, בזכרנו את הקישואים ואת האבטיחים ואת הדגים שאכלנו במצרים, במדבר. מה אכלתם קישואים ואבטיחים? אבל הייתם עבדים, התעללו בכם, את זה אתם לא זוכרים? לא. באמת, כשאדם נמצא, כשנשמה יהודית נמצאת בטומאה, היא סובלת מאוד. אין אושר בתומה. ברגע שאדם מקושר עם התומה, הוא מאוד מאוד סובל. רק כל הזמן יש לו איזה מדמה, איזה דמיון, עוד רגע אחד אני משיג את הגן עדן. זה עניין של שניות. הרגע, אז הבטיחו לו שעל איזה אירוע מסוים, שם מי שנמצא באירוע הזה, זה האירוע שאין מעליו שום דבר. אחר כך הוא בא באירוע, ובסדר, אולי לקח משהו שהיה מטושטש, אבל אחרי זה הוא מרגיש, אבל מה קיבלתי מזה? מה יש לי מזה? סתם אין לי שום דבר. לא. התכוונו לאירוע אחרי זה. זה לא האירוע הזה, זה היה טעות בזה, היה טעות בפרסומות.
זה האירוע שלפני האירוע הגדול. כל אירוע זה האירוע שלפני. ובאמת, רחמנות גדולה, רואים, אנשים רחוקים שחיים בתרבות הזאת, הם הכי מסכנים. אנחנו צריכים רק לרחם עליהם. זה ממש, הם חיים בעולם התוהו. כל שנייה הם סובלים איסורים מצד אחר. זה העבדות של מצרים. כל זה, אמרנו קודם, שכל מצרים עכשיו מתלבשת בתוך הנפש של האדם. הקושי הגדול זה הקליפת הכלב. כי מה זה העניין של קליפת הכלב? העניין של קליפת הכלב זה ההתקשרות של הלב של האדם עם המקומות האלה. זה הקושי הגדול, לנתק את ההתקשרות של הלב. תשימו לב, עכשיו כל אחד יודע בנפשו, גם חווה, לפעמים צף אצל האדם איזה דברים מהעבר, והוא מרגיש, מי היה נותן לי עכשיו להיות שם, באיזושהי מציאות מסוימת וכן הלאה. זה ממש קשירה של הלב עם הדבר הזה. ובאמת, צריך לדעת, צריך ניסים גדולים כדי להשתחרר מזה. אף אחד לא יכול להשתחרר מזה על פי טבע. מה שכתוב, גילוי שכינה ועבור במצרים, אני ולא מלאך, צריך לדעת שזה מתקיים אצל כל אחד בדור שלנו. כל אחד שהתקרב לקדוש ברוך הוא, חוזר בתשובה בדור שלנו, זה גילוי שכינה. אם לא היה גילוי שכינה, בן אדם לא יכול להשתחרר מהמקומות שבו הוא נמצא. המקומות קושרים את האדם כל כך חזק שאדם לא יכול להתקשר, להתנתק מזה באופן, בשום פנים ואופן. לכן ההתחלה זה נקרא יציאת מצרים. יציאת מצרים זה אור אלוקי שיורד לאדם, כמו שהיה במצרים. הבני שכר בענייני מצרים הוא כותב יסוד מאוד גדול. מה שבא מלמעלה בלי הכנה ועבודה מלמטה, אין לו קיום. הוא חייב להסתלק. כל הקיום של הדברים זה רק שיש עבודה מלמטה. אז האור שיורד זה האור של התשובה. הוא מוציא את האדם ממצרים, והוא מסתלק. הוא חייב להסתלק. אבל אין לו קיום, בכללות אין לו קיום. רק מה כן נשאר? זה נקרא רשימו. רשימו של האור הזה נשאר, והאדם זוכר שטוב להיות עם הקדוש ברוך הוא. יש את עצם האור ויש הערה או רשימו של האור. מה ההבדל בין זה לזה? כשעצם האור האלוקי, כמו שהיה ב 24 שעות ביציאת מצרים, זה היה רק בתתווה בניסן. רבי נורי כותב, איך שיצא תתווה בניסן, זה הסתלק ההערה הזאת, נשאר רשימו. עכשיו, להבנתנו, מה ההבדל בין עצם האור לבין רשימו של האור? עצם האור, זה אדם, באדם מרגיש כמה טוב להיות עם הקדוש ברוך הוא. זה עצם האור. באותו רגע שמאיר עצם האור, אין סתרה אחת בעולם. לאדם הזה אין יצרה ואין סתרה אחת בה. כי זה מבטל אצל האדם, זה מבטל לגמרי את היצר הרע בשעה שעצם האור מאיר לו. כשהוא מסתלק, אז החסידות רעך קודם כל חוזרת למקומה. אבל מה כן, מה אדם כן קיבל? מה זה הרשימו? שאדם זוכר שטוב להיות עם השם. הוא לא מרגיש טוב עכשיו עם השם, הוא רק זוכר שטוב להיות עם השם. והזיכרון הזה נותן את כל הכוח של המלחמה. כל הכוח של המלחמה שאנחנו מתמודדים איתה, זה למעשה מכוח הרשימו הזה. כי אם לא היה לנו רשימו, מי יכול להתמודד? על מה להתמודד בכלל? אין על מה להתמודד בכלל. כשיש את הרשימו, אז אדם מתמודד. וזה, בעצם, זה העבודה, זה הסוד של העבודה של ספירת העומר. שבעבודה של ספירת העומר, אנחנו עכשיו עושים עבודה מצדנו, בהתעוררות מצדנו, לקנות בקניין את האור שהיה ביציאת מצרים. וזה אחר כך קורה בשבועות. אז הבחינה של העבודה הזאת, פה צריך לדעת יסוד מאוד גדול. כל אדם מקושר לפי שורש נשמתו עם מצרים. זאת אומרת, לכל אחד מאיתנו, אנחנו לא במצרים, מצרים בתוכנו. ולכל אחד מאיתנו יש חלק במצרים, בהתקשרות עם מצרים. כשאדם רוצה להגיע לנקודת האמת, אחרי שקיבל את האור, והוא רוצה להגיע לנקודת האמת, ואז בפרט אם הוא זוכר להתקרב לצדיק האמת וללכת בפשיטות ותמימות, אז בלי שאנחנו יודעים מה הנקודה, מתעוררת כנגדנו
המצרים הפנימית שלנו. זאת אומרת, המשמיים מתחילים להוליך אותנו בדרך שנברר את מצרים הפרטית שבתוכנו. ואז, לכן הרבה פעמים אנחנו לא מבינים למה אדם מסוים, אדם אומר, למה אני עובר דברים כאלה ואחר לא עובר? אחר אומר, למה אני עובר ואחרים לא עוברים? כל אחד אומר. לכל אחד יש נקודות שהוא צריך לעבור, אבל אנחנו צריכים לדעת את השורש. השורש של הדבר הזה, לפי ההתקשרות של, לפי המצרים הפרטית שיש לכל אחד ואחד, ברגע שאדם מתקרב אל האמת, לאמת זה לתורה, לתשובה, אמונה, בפרט שהוא מתחבר עם נקודה יותר פנימית, זה ההתחברות וההתקשרות עם הצדיק, אז משמיים מוליכים אותו בדרך התיקון שלו לפי המצרים הפרטית שאיתה הוא מחובר. ואם נשאל ממה אנחנו מחוברים עם מצרים, זה סוד הנשמות, זה מחטא אדם הראשון, זה המשיך אחר כך. זה המשיך אחר כך בגלגולים, בדורות, בגלות מצרים, בגלות בבל, כל מה שעברנו, לכל אחד מאיתנו יש מצרים פרטית. לכל אחד מאיתנו מצרים פרטית. אנחנו לא מכירים את המצרים, אנחנו לא יודעים את זה. גם דברים נסתרים בתוכנו. ברגע שאדם מתקרב לצדיק, הצדיק מתחיל לעזור לו לברר. מוליכים אותו משמיים בדרך שיברר את המצרים הפרטית שבתוכו. שזה התכלית שלנו, זה כל מה שאנחנו רוצים. כי המצרים הפרטית שבתוכנו זה מסכים לקבל ולהגיע לייחוד עם האור האלוקי, שנהיה בגן עדן, זה בחינת גן עדן. להתייחד, שהנשמה מתייחדת עם אור השם, זה מדרגת גן עדן. עכשיו, ברגע שיש לנו מצרים, בספר פרי הארץ כתוב שכל מידה לא טובה, תאוות, כפירה, דמיונות, זה הכל כמו, הוא קורא לזה חלודה. זאת אומרת שאם יש שתי מגנטים, הם נמשכים זה לזה, אז מגנט אחד זה מרמז על האור האלוקי, מגנט אחד זה על הנשמה שלנו שרוצים להתייחד. מה מונע? יש חלודה. כשיש חלודה על אחד המגנטים, אז הכוח המגנטי לא פועל. אז הוא אומר משל, למשל בפרי הארץ. אז כך גם אצלנו, החלודה שבתוכנו, בעצם זה מונע מההתקשרות, התחברות של הנשמה עם האור האלוקי. עכשיו, אנחנו לא יודעים את זה. זה עמוק מאוד שאנחנו לא יודעים בעצם איזה מין חלודה או איזה מין מצרים יש בתוכנו שמונעת אותנו. ואז כשאדם בא לעולם הזה, כשהוא זוכה להגיע לצדיק האמת, אז הצדיק האמת מתחיל להוליך את האדם בדרך הפרטית והמיוחדת שלו כדי לנקות את המחיצות, את המניות, את החלודה שמונעת מהנשמה להתייחד עם הקדוש ברוך הוא. עכשיו, אם היינו רואים את כל המציאות, היו לוקחים אותנו ל-60 שניות, אפילו פחות, 30 שניות, חצי דקה, לראות את הכל מלמעלה, היינו שמחים בכל מה שעובר עלינו ורק מודים לקדוש ברוך הוא. למה? כי היינו רואים מה אנחנו עוברים, אבל מה אנחנו מקבלים כנגד זה. והקבלה והרווח הוא פי אין סוף ממה שאנחנו עוברים. עכשיו, למה זה קשה לנו? כי אנחנו לא רואים את הכל. אנחנו לא רואים בעצם את ההתנקות, את ההתנקות שקורית, אנחנו לא רואים אותה, לכן כל כך קשה לנו לקבל הרבה פעמים את המציאות שאנחנו נמצאים בתוכה. ההתמרמרות שאנחנו מתמרמרים כלפי המאורעות, וזה טבעי, לכל אחד מאיתנו יש את זה, ההתמרמרות זה כי אנחנו לא רואים את התכלית, אנחנו לא רואים לאן זה מוביל. אבל אם היינו רואים שאם מישהו עכשיו בא וביזה אותנו, ועל ידי זה שנקבל את הביזיון באהבה, זה נקרא קיר בעובי של מטר של חלודה. עכשיו הנשמה הרבה יותר התחברה עם הקדוש ברוך הוא בזכות הביזיון הזה. אז אם היינו רואים את זה, אז מה היינו אומרים? מה? אז מי שיש לו מידות טובות היה הולך לבנק, לוקח משכנתה לשלם לזה שהביזה אותו. הוא היה מרגיש שתודה לזה לא מספיק, צריך הרבה יותר מזה. הוא מזכה אותו. אבל מצד שני, ברגע שאנחנו מקבלים את הביזיון, את הצמצום, ובפרט שזה בא בעת הנכונה, ברגע המתאים של זה, כמה קשה לנו לקבל את זה באותו רגע. כנראה ש, איך מי שאמר לי פעם, שכנראה שהביזיון הזה לא קשור לתורה ו' וזה לא קשור לתיקונים. זה ביזיון שהוא לא במסגרת התיקונים, כי זה לא יכול להיות כאלה ביזיונות. אז זה קשה, זה לכל אחד קשה מאוד לקבל את זה. אבל אנחנו צריכים לדעת באופן כללי, איפה שאדם יש לו את ההתחברות עם מצרים, וכמו שאמרנו קודם, זה התחברות רגשית,
שכלית, של תאוות, של רצונות, של, יש בזה גם מדמה בכל זה, כשאנחנו מגיעים לצדיק, הוא מתחיל להוליך אותנו, בלי שאנחנו נבין איך, אבל על כל פעולה, על כל שלב, על כל נקודה, זה נסירה של החלודה. זה למרק אותנו בעצם מהחלודה שנמצאת בתוכנו. אז מצד אחד יש את עצם ההתחזקות בתורה, בתפילה, במצוות, במעשים טובים, בוודאי שזה בוודאי מתקן, אין ספק, זה הכלים שיש לנו ואנחנו צריכים לפעול איתם. אבל זה לא מספיק, זה לא מספיק, לכן מעבירים אותנו ניסיונות בחיים שלנו. ניסיונות בחיים שלנו, והשורש של הקבלה, של הניסיונות, זה לקבל באהבה, לקבל באהבה את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. וכשאדם מקבל באהבה, אז מה זה הקבלה באהבה למעשה? הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני מסכים איתך, אתה תתקן אותי. ברגע שאדם מקבל באהבה את ההנהגה, הוא לא מתנגד להנהגה של הקדוש ברוך הוא. ברגע שאדם מתנגד, כביכול, הקדוש ברוך הוא לא יכול לתקן אותו בשלמות או בדרך קלה, אז הוא צריך לסובב אותו כל מיני סיבובים, לרצות אותו. זה כמו שאדם בא לרופא, והרופא אומר, תשמע, יש לי איזה טיפול, לא הכי נעים, אבל 10 דקות, אני אטפל בך, אתה תהיה בריא. ברגע שאדם יתנגד, זה לא ייקח 10 דקות. אז הרופא יצטרך לתת לו יותר שמח, הרגעה, אולי טיפול של דקה היום, תבוא עוד שבוע, וכן הלאה. זאת אומרת, הקבלה באהבה, ההכנעה להנהגה של הקדוש ברוך הוא, שאנחנו מקבלים את זה, זה בעצם מאפשר לנו לעבור את הדרך של התיקון שלנו הכי קצר והכי הכי מהר והכי פחות בסבל, ברגע שאדם נכנע להנהגה של הקדוש ברוך הוא. וזה כל זה, זה לתקן את החלודה, את תרבות מצרים שבתוכנו, לתקן את זה. ככל שמתקרב זמן הגאולה, אז הכל נהיה יותר ויותר חריף. זה נהיה יותר ויותר חריף, למה? כי הקדוש ברוך הוא חודר, זה שמעתי מאדמו"ר מפורסו לפני 30 שנה, יותר ויותר לנקודות הפנימיות, השורשיות ביותר. זה מה שכתוב שהדור שלנו זה ירידת הדורות, זה הדור הכי נמוך, הכוונה זה הכי נמוך בבירורים, אבל זה לא הכי נמוך מצד הנשמות. יש ברור השם, בדור שלנו יש נשמות קדושות מאוד, גבוהות מאוד, רק זה חייבים לברר במקומות מאוד קשים. זה ירידת הדורות, זה מיקום הבירורים, זה הבירורים הכי חיצוניים, הכי קשים והכי פנימיים בנפש, לברר אותם. מצד זה ירידת הדורות, לא מצד החשיבות או שורש הנשמות. מצד זה יש פה הפוך, יש בדור שלנו נשמות מאוד גבוהות שיכולות בכלל לסבול את המציאות הזאת. ואז עד שיש בזה דרגות של התקשרות בדבר הזה, יש דרגות של התקשרות, ויש מקום של התקשרות עם המצרים, עם התרבות המצרית, עד שזה התקשרות מאוד מאוד עמוקה, מאוד פנימית, עד שהאדם כבר אומר, כבר מבולבל בהתקשרות הזאת, ואדם אומר, לא, את זה כבר אני רוצה וזה שורש הנשמה שלי. זה במקומות של תאוות מסוימות או במידות מסוימות, האדם לא מוכן לוותר על זה. יש דברים שכבר האדם אומר, אני כבר לא יכול לוותר על הדבר הזה. זאת אומרת, יש שם בחינה של התחברות, יצרה שהוא יותר חזק מהאדם, ועל הנקודה הזאת, על הנקודה צריך לדעת שזה העומק העמוק ביותר של הבירור. לברר בנקודה הזאת זה הבירור הכי עמוק, לברר בנקודה הזאת זה לברר את שורש הפגם, ודווקא הדור שלנו צריך לברר את שורש הפגם. נגיד לסיום, אמרנו את זה אתמול בסעודת פורים, את הנקודה הזאת, חידוש מאוד נפלא של בעל התניא, של האדמו"ר האמצעי, שהם מסבירים את הדבר הזה, שיש נקודה פנימית מאוד בנפש האדם, שאינה מוכנה, מה זאת אומרת? היא מעצימה רצון כזה שאדם אומר, אני לא מוכן, זה לא מוכן להתנתק מהיצר הרע בנקודה הזאת. למה? כי זה נראה לה, יש כמה סיבות עמוקות שאדם אומר שם, אני לא מוכן להתנתק מזה. הצדיק, האמת, מאיר באדם את הנקודה להבין, גם מזה צריך להתנתק. ואז אדם אומר, בסדר, אז אדם בהתחלה צריך לקבל בכלל שצריך להתנתק מזה. כשאחרי שאדם מקבל שצריך להתנתק מזה, אז אדם אומר, בסדר, אבל הרי זה בלתי אפשרי
להתנתק מזה, לתקן את שורש התאווה, שורש הגאווה, במקודה מאוד פנימית. האדם אומר, אני רואה שזה בלתי אפשרי. המקום של הבלתי אפשרי זה העקבית הדמשיכה, זה העקביים, זה סוד הבירוש של, של העקביים. ואז האדמור מייצרי מסביר שם נקודה נפלאה מאוד, הוא אומר שיש, השכינה נקראת רחל. רחל, זה, כשהשכינה נקראת רחל, לפעמים היא אחור באחור, פחות מרגישים, לפעמים פנים בפנים, יותר מרגישים אהבת השם. אבל מבחינת רחל יש השגחה, יש בחינה שהנשמה מקבלת אור אלוקי. יותר או פחות, אבל היא מקבלת, היא מתחברת. יש בחינה נוספת, יותר קשה, של, של ההנהגה, של השכינה, מצב השכינה זה מצב שלנו, שנקרא אסתר. אסתר זה הסתרה בתוך הסתרה. אסתר מן התורה מניין, שנאמר ביום ההוא אסתר אסתר פנאי, זה השכינה היא במצב של אסתר, של עומק ההסתרה. אז אומר האדמור המציאי, שאדם מגיע להסתרה שבתוך ההסתרה, אין נצא ואין תבונה. אין שום כוח ואין שום אפשרות לברר את זה, רק בדרך שכתוב במגילה. מה כתוב במגילה? ותיפול אסתר מלפני המלך, ותבק ותתחנן לו. ומה שחזל מוסיפים, מה התחננה? קלי קלי למה עזבתני. במקום הזה אין שום עצה ותבונה. אדם לא יכול לעשות שום דבר, לנקודה הפנימית הזאת, אדם לא יכול לעשות שום דבר, רק לשכב. לפעמים טוב, אם יש אפשרות, אם מתבודדים בבית, לפעמים לשכב על הרצפה. מדי פעם בפעם, לרדת. החפש חי... מה? נרדם גם ככה. בסדר, אין לכי נמי. תיכנס מתחת למיטה, לרבות את האור, להגיד עכשיו, אני באפיסת כוחות, בחוסר עונים הכי גדול שיש בעולם. אני בחוסר עונים הכי גדול בעולם, בורא עולם, רק אתה יכול לתקן אותי. אז אומר, זה יסוד נפלא מאוד, הוא אומר, האדמור היצעי אומר, הוא בהכרח שהגאולה תצמח רק מהמצב הזה. מבחינת רחל, מבחינת הנהגה שנקראת רחל, הגאולה לא יכולה. הגאולה לא יכולה לצמוח מבחינת ההנהגה של רחל, רק מבחינת של ההנהגה של, של אסתר. כשאדם נפל להסתרה שבתוך ההסתרה, שוכב על הרצפה, ותבק ותתחנן לו, אז כתוב מיד אחרי זה, ותקם אסתר, ויושת לה, ותקם אסתר, ותעמוד מלפני המלך, ויושת להמלך את שרבית הזהב. שרבית הזהב זה נקרא הגאולה. זה סוד הגאולה, זה ההתקשרות, האחדות של נשמות ישראל עם הקדוש ברוך הוא, זה נקרא הושטת שרבית הזהב. אז הנשמות מתקשרות, ויש להם קימה מלפני המלך. מלפני המלך זה פנים. עומדים מול הפנים של המלך, זה נקרא ייחוד פנים בפנים, ויש ייחוד פנים בפנים שלם כזה, שזה כבר גאולה שלמה, ולא יהיה לעולם פירוד יותר, ואי אפשר להגיע למדרגה הזאת רק על ידי אסתר, רק על ידי ההנהגה של, שנקראת ההנהגה של, של אסתר. בזה אדם מתקן את שורשי הרע שיש בתוכו בבחינה הזאת. בעזרת השם אנחנו מתכוונים כמו כל שנה לעזור למשפחות עניות ונזקקות, שלא יחסר לשום משפחה יהודית בליל הסדר ובכל הפסח ממוצרי המזון, מעופות, בשר וכדומה. כל מי שרוצה ליטול איתנו חלק במצווה הגדולה הזאת, מוזמן להתקשר אלינו ולתרום דרך האתר או בטלפון, ובעזרת השם נזכה שכל עם ישראל לא יחסה לו שום דבר, ובזכות מצוות הצדקה והחסד נזכה לגאולה ברחמים ובחסדים. לתרומות חייגו 02-650-29-29, 02-650-29-29, או באתר העמותה. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.